לא רציתי לדבר איתך על זה בטלפון, אבל נראה לי הילד ירש משהו מאמא שלו. על מה אתה מדבר? מתעורר בלילה. משהו יושב עליו, כמו חפצי. דיבורים מוזרים. בסדר, הוא ילד. גם יוספה מדברת מתוך שינה. זהו. זה לא בדיוק אותו דבר. גם למנשה היה בדיוק כמו ליוספה, אבל יום אחד אני מתעורר באמצע הלילה, ואני רואה שהוא עומד, מסתכל עליי עם עיניים פתוחות. אני אומר לו, הכל בסדר, אריה? הוא אומר לי, כן. חוזר לישון. בבוקר הוא לא זוכר שזה היה. פעם אחרת מצאתי אותו פתאום באמצע הרחוב. משהו יושב על הילד, כבוד הרב. זה ילד שגדל בלי אמא. אתה צריך למצוא אישה, אליהו. בעזרת השם. רוצה שתעיף עליו מבט. בסדר. בסדר. הוא בסדר גמור. אבל אם זה ירגיע אותך, אל תדאג, נטפל בזה. איפה אתם הולכים לגור? בדירה הישנה. מאיר הוציא את זה שהזכיר. בסדר. לכו תתארגנו. תחזור, נמצא לך מה לעשות. יוספה. תכירו, זאת יוספה. סופי. יוספה, זה אריה ומנשה. היי. טוב להיות פה. תראה אחר כך כמו דבר. בואו ילדים.